Sabes dar a Cristina no bolo. Franz, menos. Nós vamos ter que ir ao outro lado. Não, tu não é. Está muito pior. Eu quero ser שחקנית. É o חלום שלי. בטח ישימו שמירה רצינית, אז להצמד להוראות, להקשיב רק למה שאני אומר. קצת התחשבות, זה לא חדר משפחה כאן. תעלי את זה באספה, אבל אני כבר אומרת לך שאין סיכוי שיאשרו את זה. אני רוצה לחיות איתך כאן, אבל לא עם כל שאר האנשים. לדעתי צומחת בנעלה שחקנית מאוד מוכשרת. שחקנית? מה זה היה? יש כאלה עכברים? גם נחשים. שתיים, יש... אני שפה את הדסה ותראה שהוא מסתכל עליי. זה לא מצחיק. כשנתחתן, יהיה לנו מקום משלנו. כשנתחתן? קבלתי לסטודיו למשחק. את לא שמחה? תפספסי את ההזדמנות הזאת עכשיו, היא לא תחזור על עצמה. זה לא טבעי להתחלק עם כל מה שיש לך, וזה גם לא טבעי לחשוב על אחרים לפני שאתה חושב על עצמך. זאת התקופה שאנחנו חיים. אני לא יכולה להתחייב לחיים כאלה.